אנחנו בשיעור יהדות והורות שני לפרשת לשנת תשפ"א, ואנחנו בפרשת נוח. ולפני שנתחיל, יש דש לכולם מכרמית ואורית, הם ביקשו למסור דש, והסיבה שהם לא מגיעות לשיעורים בזום זה הם פשוט לא מסוגלות להתרכז בזום, לא יכולות להתרכז, והן מחכות כבר שנשב ביחד כולנו עוד פעם בחדר. אמרתי להם שיכול להיות שהם יצטרכו לחכות עוד הרבה מאוד זמן, כי אנחנו לא רואים סוף. אלוהים, רציתי לסור אותך, הלכתי לקחת שוקולד. כן. ושאז אמרתי, וואלה, כרמית ואורית, אני צריכה לשאול אותם מה שלומם. הנה, את רואה ככה זה, שבאים לשיעור תורה מקבלים תשובות לכל השאלות. אז לשיעור שלנו קראתי עשי לך צוהר, ואנחנו נדבר על מילים, על דיבור, על יחסים, נדבר על נוח ועל הטבע. בוא נראה. אז אנחנו בפרשה השנייה של חומש בראשית, פרשת נוח, וממש ממש בסיום מעשה הבריאה, בסיום סיפור מעשה הבריאה, ובסיום הרשימה של תולדות של עשרת הדורות של בני האדם, בני האדם הראשון, דור אנוש מה שנקרא, אנחנו פוגשים את נוח בפסוק שחותם את פרשת בראשית. כתוב בפסוק האחרון של פרשת בראשית, ונוח מצא חן בעיני אדוני. אז מיד אנחנו שואלים שאלה, מיד מתעוררת שאלה, כאילו למה בסוף פרשת בראשית לדבר על נוח? הרי עוד שנייה מתחילה פרשת נוח, למה לא לפתוח עם ונוח מצא חן בעיני אדוני? למה זה בסוף של בראשית? הגיוני יותר שזה יהיה הפסוק שפותח את פרשת נוח, ולא הפסוק שחותם את פרשת בראשית. אז אנחנו ננסה לראות מה הקשר בין נוח שנמצא כאן בסוף פרשת בראשית לכל מעשה הבריאה. יש ביניהם איזשהו קשר. יש סיבה למה דווקא נוח הוא זה שחותם את פרשת בראשית. כי זה ברור שהתורה לא סתם בחרה בפסוק הזה כדי לחתום את סיפור הבריאה וסיפור עשרת הדורות הראשונים. והתורה בחרה דווקא לא לפתוח את פרשת נוח עם הפסוק הזה. למרות שזה עושה לנו יותר היגיון. אבל יש הבדל בין ההיגיון שלנו להיגיון של התורה, להיגיון של בורא עולם, שנתן לנו את הספר הוראות הזה לחיים, וכל דבר שמצוי בתורה הוא בעצם כאן כדי לעזור לנו ללמוד, להכיר את עצמנו טוב יותר, להכיר את הטבע האנושי טוב יותר, ומהמקום הזה גם להגיע למקום שבו אנחנו גם יכולים לעשות את התפקיד שלנו בעולם הזה בצורה טובה יותר. אז כמו שכבר למדנו, אבל אני מאוד אוהבת לרענן את העניין הזה, כי הוא מאוד חשוב. לפרשות שאנחנו קוראים בתורה יש קשר לזמן שבו אנחנו נמצאים, תמיד. האדמור הזקן, זה שכתב את התניה, הרבי הראשון של חסידות חב"ד, שקראו לו שניאור זלמן, הוא נהג לומר שיש לחיות עם הזמן. והכוונה ביש לחיות עם הזמן, זה שיש לחיות עם פרשת השבוע. זאת אומרת, לא רק ללמוד אותה, בכל יום או בכל שבוע כמו סיפור היסטורי של משהו שקרה פעם, אלא ממש לחיות איתה. מה זאת אומרת לחיות איתה? להבין של המסרים ולדברים שמסופרים בתוך הפרשה, יש קשר ישיר לגמרי לחיים שלנו עכשיו לגמרי, לזמן הזה. הזמן שבו קוראים את הפרשה הוא לא מקרי, יש לו קשר לחיים שלנו. יש לנו כאן איזושהי הוראה בעבודת השם, יש כאן איזושהי הוראה בעבודה אישית של כל אחד ואחד. הפרשת השבוע מספקת בעצם תכנים ומפתחות שבאמצעותם כל אחד יכול להתקדם עם עצמו באופן אישי, מבחינה רוחנית, מבחינה פנימית, מבחינה רגשית, מכל הבחינות. אז היום אנחנו ננסה באמת לקבל מהלימוד הזה כוח וכיוון גם איך אנחנו מתחילים את האחרי החגים, כאילו בכוחות מחודשים, כי באמת החגים היו די מתישים. אז אנחנו רואים שבמעשה בראשית מופיעות המילים ויהי ערב ויהי בוקר שש פעמים, שישה פסוקים, שש פעמים שונות. כתוב ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. כתוב ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני.
ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי, ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי, ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי, ויאר אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, ויהי ערב ויהי בוקר יום שישי. אז ברור שאנחנו לא כאן בביטויים ספרותיים, וזה לא מוטיב חוזר. יש כאן איזשהו משהו שאנחנו צריכים להסתכל עליו. בוודאי שיש כאן איזשהו מסר. אז אנחנו גם רואים שלא רק שהביטוי הזה חוזר שש פעמים, בכל פעם אחרי שהביטוי הזה מופיע בפרשה, מופיע אחריו המילה יום. זאת אומרת שאנחנו לומדים שעל פי התורה, היום מתחיל בערב, ולא בבוקר כמו שאנחנו כולנו חושבים וחיים. רבי גולדשמיט אומר, בעצם כשאנחנו קמים בבוקר זה כבר אמצע היום. כי אם היום מתחיל בערב ולא בבוקר, והיא ערב והיא בוקר יום, זאת אומרת שאם השמש שוקעת בערך בשש וחצי בערב, אז מי שקם אחרי שש וחצי בבוקר כבר קם אחרי אמצע היום, בתכלס כבר מאוחר. אז זה באמת מובן אם מסתכלים על היום כמו שמסתכל עליו בורא עולם, כמו שהוא ברא את העולם, שקודם כל שהערב תמיד קודם לבוקר, וכמו שהתורה מורה לנו שהקדוש ברוך הוא, לפי הקדוש ברוך הוא, היום הוא תמיד והיא ערב והיא בוקר, ורק אחר כך וזה מה שבונה נתן לנו את היום, והיא ערב והיא בוקר. אנחנו מסתכלים על זה שגם מבחינה הלכתית יש לזה משמעות, כי חצות הלילה או חצות היום זה בדיוק מחצית הזמן שעובר בין השקיעה לזריחה או בין הזריחה לשקיעה בהתאם. זאת אומרת, חצות הלילה זה בין השקיעה לזריחה, האמצע, וחצות היום זה בין הזריחה לשקיעה של סוף היום. ולכן חצות היום והלילה תמיד יהיו באותה שעה בהבדל של AM ו-FM. באותו יום. מבחינה הלכתית הנצח הבא, או כמו שהרמב״ם קורא לזה עלות השחר, זה הזמן שבו רואים בפעם הראשונה את חלק מכדור השמש. זה נקרא עלות השחר או הנצח חמה. והאירוע הזה של הנצח חמה מתרחש בדיוק בסוף השעה השישית אחרי חצות הלילה. זאת אומרת, בתום 12 שעות מהערב הקודם, מהאי ערב הקודם. זאת אומרת שהזמן שהוא קודם של הנצח חמה, או קודם לעלות השמש, נקרא עלות השחר, שזה הזמן שבו השמיים מתחילים להתבהר. עדיין לא רואים את השמש עצמה, אבל לאט לאט החושך מתחיל להתבהר, וזה נקרא עלות השחר. וביהדות כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, מכיוון שעל פי כל הדברים האלה, נקבעים המועדים או הזמנים או חלונות הזמן של כל מיני מצוות שנקראות מצוות התלויות בזמן, שהזמן של הביצוע שלהם חשוב. יש חשיבות לזמן במהלך היום שבו המצווה הזאת מתבצעת, שברגע שהזמן הזה עבר כבר אי אפשר לבצע את המצווה הזאת יותר. למשל תפילת שחרית אי אפשר לעשות אותה במנחה או בערבית. תפילת שחרית צריכה להיות בזמן של שחרית, יש איזשהו זמן מסוים עד קצת לפני מנחה שעוד אפשר להגיד שחרית, אבל ברגע שעבר הזמן הזה מי שלא התפלל שחרית פספס, עבר הזמן, ברח, זהו. זה מצוות שתלויות בזמן. למשל עוד מצווה שתלויה בזמן זה הדלקת נרות שבת. אישה מדליקה שבת בנרות שבת בדרך כלל כ-24 דקות לפני השקיעה, זאת אומרת לפני הערב, לפני שזה נהיה ערב של היום. עכשיו נהוג שאישה שמדליקה נרות שבת, ברגע שהיא הדליקה את הנרות וברכה שציוונו להדליק נר של שבת, בעצם בעצמה קיבלה עליה שבת, למרות שבפועל שבת בכלל עוד לא נכנסה. כי השבת נכנסת מתי שהקדוש ברוך הוא קובע, שזה כשהשמש שוקעת, לא כשאני מחליטה להדליק נרות. פעם התארחתי אצל משפחה, וזה היה בקיץ, והייתה השעה שש, ובעל הבית אמר, טוב יאללה בוא נעשה קידוש. ואני כזה לא נעים לי, ואני אומרת לו, אבל כאילו שש, עוד לא, השמש שוקעת רק בשמונה ומשהו, יש עוד הרבה זמן עד השקיעה. אמר לו, אבל מאוד נוח לנו בשש לעשות קידוש. אני כאילו, למה לא ביום שלישי, כאילו, מה, למה לא? אבל מותר לך?
שבת יותר מוקדם. זה גם מצווה להכניס שבת יותר יש, מוקדם. יש, יש, יש מוקדם ויש כאילו כבר לא הגיוני, כאילו, גם למוקדם יש זמן. גם לכמה מוקדם אפשר להקדים יש זמן, גם לזה יש איזשהו גבול. כאילו אי אפשר ללכת לצהריים, כאילו. אז ברגע שאישה מקבלת על עצמה את השבת, כי הדליקה את נרות השבת וברכה עליהם, אז היא הכניסה שבת, היא קיבלה על עצמה שבת, אבל זה לא אומר שבני הבית חלה עליהם שבת. שאר בני הבית יכולים להמשיך לעשות את מה שהם עושים, כי עבורם השבת נכנסת רק ברגע שהשמש שוקעת, ואז זה ויהי ערב. זאת אומרת, היום, יום השבת נכנס, כשהשמש שוקעת, כשנהיה ערב. אוקיי? אז ברגע שיורד הערב, מהרגע שזה ויהי ערב, מתחיל היום החדש. לכן יום שבת מתחיל כבר בערב שבת. גם החגים מתחילים בערב של היום. כל יום מתחיל בערב שקדם קדם לו. למה כל זה אני מספרת לכם? רגע, אבל מה זה 24 דקות? זה הזמן שבדרך כלל מדליקים את הנרות. לפני 24 דקות? בערך 24 דקות לפני השקיעה. חשבתי 18. אז עוד פעם, אני אומרת בערך. אבל יש... מותר, את יכולה גם כן ממש קרוב לשקיעה, לא? לא, עדיף לא פחות מ-18. אבל תשמעי, אם לא מסתדר, אז לא מסתדר, אז תדליקי דקה לפני. העיקר שתדליקי לפני השקיעה. העיקר שזה יהיה לפני השקיעה. כדאי להדליק את נרות השבת לפי הזמנים שכתובים בלוח שנה, בזמנים שמפורסמים. כי זה מפורסם ומחושב לפי הלוחות של השקיעה והזריחה והזמנים וכל הדברים האלה. אז למה אנחנו מתעכבים על כל זה? כי זה מתקשר לנו לשאלה ששאלנו בהתחלה. למה אנחנו פוגשים את נוח בפסוק החותם את פרשת בראשית? למה בסוף כתוב ונוח מצא חן בעיני אדוני ולא במקום הגיוני יותר בתחילת הפרשה? אז אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שפרשת בראשית מספרת לנו על הבריאה המופלאה של בורא עולם, על תחילת העולם, על זה שהוא, העולם הזה שהוא נתן לנו בני אדם, ועל כל עשרת הדורות שהיו מהאדם הראשון ועד נוח, שבעצם מסופר לנו שהשחיתו את דרכם ושכחו שיש בורא לעולם. וככה מספרת לנו התורה. ויער השם כי רבה ראת האדם בארץ וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם השם כי עשה את האדם בארץ והתעצב אל ליבו. ויומר השם אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתם. ממש שברון לב. האור העצום הזה שליווה את הבריאה בתחילת פרשת בראשית, מגיע לדעיכה נוראית, לחושך. ואנחנו פתאום מרגישים כמו בדז'ה וו כזה. שוב אנחנו מוצאים את עצמנו באותו מקום שהיינו בו בפסוק השני של פרשת בראשית. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני הארץ. או לפחות זה נראה שזה המקום שאליו אנחנו מתקרבים. הקדוש ברוך הוא ניחם על מעשה הבריאה, הוא מצטער שהוא בכלל עשה את זה, הכל חשוך לו, הבני אדם השחיתו, הכל רע, לא טוב לו. אבל מה שעכשיו אנחנו לומדנו, הדגשנו את זה, שהיום מתחיל בערב שקדם לו. זאת אומרת, כל יום בעצם מתחיל במקום חשוך. אין יום שמתחיל באור, כל יום מתחיל במקום חשוך, ורק במחציתו של היום, שזה הבוקר, מתחיל לעלות האור. רק אז מתחיל לעלות האור. ואת זה נותנת לנו התורה. התורה נותנת לנו את החוקיות הבראשיתית הזאת, שבזה היא דבקה. כי מיד אחרי החושך, ויער השם כי רבה, כי מיד אחרי זה מגיע החושך, ויער השם כי רבה ראת האדם, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ והתעצב את ליבו, ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, כי ניחמתי כי עשיתם. כאילו ממש יש חושך גדול מאוד בעולם רק אחרי 1,000 שנה. בסך הכל 1,000 שנה עברו. וכבר מהאור הענקי הזה שהיה בבריאה נשאר, כל מה שנשאר לנו זה חושך. אז ממש כשנראה בסוף פרשת בראשית שעומד החושך הזה לחסות את העולם,
באה התורה ואומרת לנו, הנה, אנחנו תכף בעלות השחר, כי הנה בפסוק האחרון של פרשת בראשית כתוב, ונוח מצא חן בעיני אדוני. אנחנו רואים את האור שבקצה המנהרה. אמנם העולם השחית את דרכו, אולם בני האדם השחיתו את דרכם, אבל אין חושר מוחלט, כי הנה מתחיל לעלות לנו השחר. הנה מתחיל להיות לנו האור שבקצה המנהרה, שזה נוח. בגלל זה זה מופיע בסוף פרשת בראשית. בשביל לתת לנו את התקווה הזאת שלא הכל אבוד. אנחנו לא בחושך מוחלט. יש קצת אור. אז התורה בעצם מזכירה לנו כאן שתמיד הכי חשוך לפני עלות השחר, אבל השחר מגיע. וזה הסדר בעצם של העולם כפי שברא אותו הקדוש ברוך הוא. זה תמיד אותה חוקיות. זה ויהי ערב ורק אז ויהי בוקר. קודם כל ערב ורק אחר כך בוקר. אנחנו נולדים לתוך חושך. אנחנו מגיעים לתוך חושך. זאת ההתחלה, התחלה תמיד בחושך. והתפקיד שלנו בעולם הזה הוא למצוא את האור, ולהעלות אותו, ולהגביע אותו, ולהגדיל אותו, ככה שהוא יאיר לא רק לנו, אלא לעוד הרבה מאוד אנשים שמסביבנו. להיות אור, אור לעצמנו, אור לאחרים, וכמובן אור לגויים. אז אתמול וביום ראשון חגגנו את ראש חודש שנקרא מר חשוון. זה החודש היחידי בכל השנה שאין בו חגים. ואם חגים זה מקור של שמחה ושל אור, הרי שהחודש הזה, חודש מר חשוון, הוא כולו חושך. אין בו כלום, אין בו אור, אין בו שמחה. אין לו אפילו לא שמץ של חג, אפילו לא חג שהוא לא חג מהתורה, כזה כמו חנוכה שזה לא חג. אין כלום, שום דבר, גורנישט. אבל בכל חודש, בראשיתו, גם אם זה חודש נטול חגים, יש לנו חג קטן, והחג הקטן הזה זה ראש החודש עצמו. וזאת בעצם המצווה הראשונה שנצטוו עליה בני ישראל כעם בפרשת בו, שכתוב, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ואת הקדוש ברוך הוא נתן כאן לעם ישראל משימה, לקבוע בעצמה מתי יהיה ראש חודש. מקודם דיברנו על הזמן וכמה הזמן הוא חשוב וכמה הזמן הוא משמעותי, והיום מתחיל רק בערב ורק בבוקר זה אמצע היום, והיום מתחיל בחושך ורק אחר כך מגיע אור, ופתאום מגיע משהו הפוך לגמרי ואומר לא, בעניין הזה של מתי ראש חודש אתם מחליטים. אני מחליט מתי השמש זורחת ומתי השמש משוקעת, אבל אתם תחליטו מתי מתחיל חודש, שזה דבר גדול מאוד. הוא נותן לנו להחליט למה, אולי מכיוון כמו שכתוב בחומש דברים, כדי שהגויים יראו כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, היכולת שלנו לקבוע, להבין במזלות ובכוכבים, אולי, אני לא יודעת. אבל אני חושבת שזה אולי יותר כדי שנזכור שהעולם נברא עבורנו, ושאנחנו צריכים להיות שותפים פעילים פה ולא שותפים פסיביים שמקבלים, אלא שותפים במעשה עצמו של העולם, כדי שנוכל פעם בחודש להרים עיניים למעלה ולראות את השמש והירח ולהיזכר בכל פעם מחדש בבריאה עצמה, כי כמו שכתוב לנו בתפילה, האל הפותח בכל יום דלתות שערי מזרח ובוקע חלוני רקיע ומוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שבטה, הוא מאיר לעולם כולו וליושביו שברא במידת הרחמים, מאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה רבו מעשיך השם כולם בחוכמה עשית. אז החודש הזה לכם, שהוא אומר לנו את המצווה הזאת, החודש הזה לכם, זה על מנת לשלוח את המסר הזה אלינו, שאיתו פותחת התורה, של היהי ערב והיהי בוקר. כי בראש חודש אין ירח. ראש חודש זה מולד הירח, לא רואים את הירח בכלל. זה הזמן הכי חשוך של החודש. מתי הירח מלא? הירח מלא באמצע חודש עברי. בתת וב, זה אז, ב-15 לחודש, אז הירח מלא. בתחילת החודש זה בדיוק אותו סיפור, אותה חוקיות של בראשית. זה ויהי ערב ויהי בוקר. אנחנו מתחילים מחושך ומגיעים אל האור. זאת אומרת, אנחנו, בעצם יש לנו כאן איזשהו מסר שאסור לנו לשכוח שהחושך הוא חלק מהבריאה, הוא חלק מהנתון, ואנחנו לא צריכים להיבהל ממנו, כי אנחנו יכולים
קודם כל אנחנו צריכים לדעת שבסוף כל חודש, כל חושך מחכה לנו אור, והחושך הזה כאן כדי שאנחנו נוכל לנצל את הכוחות שלנו ולרתום את עצמנו לתוך המשימה הזאת כדי לפעול ולהביא את האור. אנחנו יודעים שהוא יגיע, אבל אנחנו רוצים לפעול כדי להביא אותו, כדי שכשהוא יגיע אנחנו יהיה במקום גם יותר טוב להשתמש בו, נהיה כלי יותר טוב לשימוש שלו. בעצם בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנו, החודש הזה לכם ובשבילכם. זה כדי שאתם תקבלו את התזכורת הזאת, את המתמדת הזאת, שהכל מתחדש, כמו הירח, גם אתם יכולים להתחדש. תחדשו את עצמכם. שום דבר לא מקובע, הכל בר שינוי. זה בעצם המסר שאנחנו מקבלים פה. גם מה שנראה הכי הכי חשוך, יש בתוכו כבר את האור שיגיע עם עלות השחר. זה הכל נמצא שם, החוקיות הזאת נמצאת שם. הרב מנחם וייס מלמד כל פעם מחדש שההתחדשות זה בעצם החלק הכי מיוחד והכי ייחודי וחשוב בחיים שלנו כעם ישראל. כי 12 פעמים בשנה יש לנו את ההתחדשות הזאת באמצעות הירח. אנחנו עוברים עליות ועוברים ירידות, אבל מה שחשוב זה המסר הזה לא לשקוע. לא לשקוע, בעיקר בירידות לא לשקוע. להתחדש, מגיע יום חדש, מגיע שבוע חדש, מגיע חודש חדש, יש תקווה, יש אופטימיות, הדברים משתנים אפילו שהם מתחילים בחושך, אפילו שהכל מתחיל כשהכל חשוך. אז החודש הזה לכם, המסר כאן שההתחדשות תלויה בנו. זאת אחת המצוות הנדירות ביותר שיש לנו בתורה, שהקדוש ברוך הוא הוריד מעצמו לגמרי אחריות מהמצווה הזאת ונתן אותה לעם ישראל. הסנהדרין, בית הדין, קובעים מתי יהיה ראש חודש. עד היום הזה, גם אם זה כבר מתוכנן מראש וכתוב ויש טבלאות מוכנות מראש, זה עדיין הכל על פי החשבונות שעשו הסנהדרין. והמדרש מספר לנו דבר מדהים, שלקראת כל ראש חודש המלאכים באים אל הקדוש ברוך הוא ושואלים אותו, מתי ראש חודש? והוא עונה להם הקדוש ברוך הוא, אותי את שם שואלים, לכו שאלו את בניי, שאלו למטה את עם ישראל. זה לא תלוי בי, זה תלוי בהם. הם יחליטו מתי החודש מתחיל. בתורה כתוב לנו שבי"ד בניסן אנחנו צריכים לחגוג את חיית ליל הסדר, ובי"ד בתשרי אנחנו צריכים לחגוג את יום הכיפורים, ובי"ד בתשרי אנחנו צריכים לחגוג את סוכות. התאריכים האלה כתובים לנו בתורה. אבל מתי מתחיל תשרי? מתי מתחיל ניסן? מתי מתחילים החודשים האלה? זה תלוי בנו. אנחנו מחליטים מתי החודש מתחיל. הקדוש ברוך הוא אמר לנו באיזה תאריך לחגוג, אבל אנחנו מתחילים מתי א' בתשרי. אנחנו מחליטים מתי א' בחשבן. אנחנו אלה שבעצם קובעים, אוקיי. אבל הוא אומר לנו את זה במתן תורה. ובמתן תורה אנחנו יודעים שזה היה בעצם הסיבה שמתן תורה ימים מסוימים, ואז לפי זה הוא אומר, זה החודש הראשון שלכם, זה החודש השני שלכם. כן, אבל מתי החודש הזה מתחיל, החודש הראשון הזה? כל שנה מחדש הוא מתחיל. מתי בדיוק הוא מתחיל החודש החדש הזה? יש שנים עם שנים, חודשים, שנים מעוברות. מתי החודש מתחיל? אלה חישובים שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אני רק מספרת לכם שנבין את הרעיון הזה, שדברים חדשים מתחילים בחושך. הם לא מתחילים באור יום. היום מתחיל בערב, החודש מתחיל כשאין ירח. אז לכל אחד ואחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא בעצם אומר, אני מבחינתי, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אבל האם אתם תתחדשו באמת? האם התקווה החדשה תוליד אצלכם תוצאה טובה יותר? בפרנסה, בזיווגים, בשלום בית, בפרנסה, בנחת מהילדים, במה שזה לא יהיה, בכל מה שאתם צריכים. זה לכם, זה תלוי בכם, לא בי. זה אתם תחליטו. אתם תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אני נותן לכם את זה. אבל מה אתם תעשו עם זה, זה תלוי רק בכם. אז מצוות ראש חודש זה מצווה שעם ישראל קיבלו, ובזה יש לנו ייחודיות כמובן, שאנחנו שונים מכל אומות העולם, כי כתוב במדרש, עם ישראל מונים, סופרים, ללבנה, אומות העולם מונים, מהמילה סופרים, לחמה. זאת אומרת, הירח בעצם זה היצירה של הקדוש ברוך הוא, שמדי חודש, מהאמצע של החודש, לקראת סופו, הוא נעלם ואיננו, הוא מתמעט והולך. ובראש חודש חשוך, ואז הוא מתפרץ ועולה מחדש.
יש פה את התמונה, לא יודעת אם אפשר לראות, אתם תראו אותה אחר כך, פחות או יותר הירח, מהלך הירח, פחות או יותר. אז זאת אומרת, אנחנו לפעמים נעלמים, כמו הירח, ולפעמים אנחנו נמצאים בחושך, כמו הירח, אבל כמו הירח, גם אנחנו מאמינים בכוח ההתחדשות, כי אנחנו יכולים לחזור מחדש ובכוחות מחודשים ולהתמלא כל פעם מחדש. כל פעם מחדש. אז הרעיון הזה הוא חשוב, והקונספט הזה של היכולת להתחדש ולא להתקבע בתוך מסלולי חשיבה, מסלולי התנהגות, הרגלים מסוימים, אלא לבוא ולהגיד, יש לנו את הכוח להתחדש כי אנחנו קיבלנו אותו, החודש הזה לכם. אתם יכולים להתחדש גם כן אם רק תבחרו לעשות את זה, אם תרצו לעשות את זה. אז הרב וייס ממליץ עם ילדים ומשפחה בכלל, לעשות דברים מיוחדים בכל ראש חודש, כדי להדגיש את הרעיון הזה של ההתחדשות, לעשות דברים שקשורים בהתחדשות. אמא שלי אמנם לא הייתה אישה דתייה, אבל היה לה עניין של כל הזמן להזיז את הרהיטים בסלון. אז כל פעם היה לנו סלון חדש, אפילו שלא קנינו רהיטים חדשים. כי כל פעם המיקום היה משתנה. אז זה דרך לחדש דברים. אני כבר סיפרתי לכם שאני נוהגת בשבת מברכים, בשבת כאילו שמברכים את ראש החודש, זה לא בדיוק ראש החודש, לשים בצלחות של שולחן שבת, צימוקים או שוקולד, מטבעות שוקולד פר וכאלה, בשביל שנהיה מחוברים ללוח השנה העברי, שנהיה מחוברים למחזוריות הזאת של לוח השנה העברי, כי זה חשוב לנו, כי יש בזה מסר של התחדשות בשבילנו. במיוחד בגלל שאנחנו גם חיים לא בלוח השנה הזה, החיים הגלובליים חיים לפי לוח השנה הגריגוריאני, שזה לוח השנה הלועזי. אנחנו לא חיים לפי לוח השנה העברי. במחשב, בטלפון, בזה, אין לנו תאריכים עבריים, אלא אם כן אתם עושים בסטינגס של הקלנדר של גוגל, שאת רוצה גם תאריכים עבריים, אז יהיה לך שני תאריכים, הלועזי והעברי. אבל זה, העברי יהיה במספרים, לא באותיות. אז חשוב לשמור על החיבור הזה למקום שאנחנו שייכים אליו, כי המקום שאליו אנחנו שייכים זה תמיד המקום הטבעי שמרגיש הכי בבית, זה מקום שמרגיש הכי נכון. ובמיוחד בזמנים האלה עכשיו, שאלה זמנים, תקופה די הזויה שכולנו נמצאים בה, אף אחד לא תיאר לעצמו שווירוס אחד קטן הולך להשבית לנו את החיים ולחסות לנו את הפנים במסכות, זה כבר יותר מחצי שנה ולא רואים את הסוף. פשוט לא רואים את הסוף של הדבר הזה. ועם כל כמה שהמגפה הזאת פוגמת, אני לא מדבר כרגע על המחלה ועל המוות חס וחלילה של אנשים, אני מדברת בכלל על חיי היום יום שלנו. עם כל כמה שהמגפה הזאת פוגעת בשגרה שלנו, 8 חודשים, אוקיי. עם כל כמה שהמגפה הזאת פוגמת בשגרה של החיים שלנו או של המבוגרים, אנחנו צריכים לזכור שבעצם מהילדים שלנו ומהנערים שלנו ומהבחורים והבחורות הצעירים, זה גוזל להם את החיים לגמרי, את הילדות שלהם, את הבחרות שלהם, את הנערות שלהם. אלה שנים שאמורות להיות שנים של משחק וחקירה של העולם, של להיות בחוץ, של להתרוצץ עם ילדים אחרים, של לבוא במגע. אין להם את זה, פשוט אין להם את זה. זה שנים של אינטראקציה עם חברת השווים בגיל ההתבגרות, לגלות מי אני, מה אני, מה העולם, איך אני מופרד מהעולם, במה אני מיוחד. השנים שבהם נפגשים ומתאהבים ומתחילים לחשוב על בניית בית, כל הדברים האלה נגזלו מהם, וזה ממש אכזרי בעיניי, זה קשה לראות את זה מהצד. בסדר, לנו לא נוח, השגרה שלנו הופרה, לא נוח לנו, אבל אנחנו כבר ראינו שם. אין להם טיולים שנתיים, אין לנסוע למזרח הרחוק, אין לנסוע לדרום אמריקה לעשות טיול תרמילים, אין הערמה של חבר'ה על הדשא, אין להיזרק בסלון של מישהו לשמוע מוזיקה, אין. כל הדברים האלה שעושים, שיוצרים את הזיכרונות ואת האהבה של השנים האלה, שבהם לפני שמתחתנים, אין להם את כל זה, אין. וזה פשוט באמת שובר את הלב. אנחנו בגילם היינו במסיבות, בכינרת, בזה, נוסעים, הולכים, אוהלים על החוף.
איפה, ממי היה יושב בבית כל היום? אז אין. ואני מסתכלת על זה ואני אומרת לעצמי, זה כאילו הקדוש ברוך הוא או יוניברס או כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה. אנחנו רגע נגמר לנו הזמן ואני בדיוק בשיא המתח צריכה להתחיל מחדש. איי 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 איי, אוקיי, אז נתחיל מחדש. אני חכה שכולם יחזרו. דיברתי על זה שזו תקופה מאוד לא פשוטה לדור הצעיר, שדברים שבשבילנו כצעירים, כדור צעיר, כילדים, אני חוזרת על עצמי, אני פשוט מספרת, מחכה עד שכולם, עד שכולם יחזרו. אז אנחנו, כל הדברים האלה, פשוט באמת אני מרגישה שהווירוס הזה, המגפה הזאת גוזלת מהדור הצעיר, דברים שלנו היו כל כך מובנים מאליהם, וזה באמת לא פשוט, זה באמת לא פשוט, התקופה שהם חיים. לנו זה אולי לא נוח, אבל להם זה פשוט, זה ממש לא פשוט. אז אני התחלתי להגיד שזה כאילו הקדוש ברוך הוא או היוניברס או איך שכל אחד ירצה לקרוא לזה, מנער אותנו ואומר בעיקר לדור המדיה החברתית הזאת, אוקיי, רציתם להיות חברתיים דרך מסכים? רציתם, זה מה שרציתם? זה מה שהיה לכם בראש? אז בבקשה, קבלו את זה באקסטרים הכי גדול שיש, ועכשיו אין לכם ברירה אלא להיות תקועים מול המסכים האלה בבדידות מזהירה. כאילו, חשבתם שהם יודעים שאתם יודעים יותר טוב? שזה עדיף על, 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 על אינטראקציה חברתית? אז בבקשה, קבלו את זה עד שזה יצא לכם מהאף. זה מזכיר לי בתקופות שהייתי עושה דיאטות מטורפות, אז הייתה פעם, זוכרת הייתי אז בניו יורק, שנות ה-20 המוקדמות שלי, עשיתי דיאטת אננס, אכלתי אננס, זה רק אננס, 10 ימים. יצא לי כבר מכל החורים האפשריים, ולא יכולתי להריח אננס במשך שנים אחר כך. אין, שעושים משהו באקסטרים ובמוגזם, הוא הופך להיות מאוס, אי אפשר, צריכים דברים באיזון. אז אולי ככה, עכשיו שאתם יושבים בבדידות מזהירה מול המסכים האלה שהייתם כל כך מאוהבים בהם, אז אתם תבינו שאין כאן באמת מדיה חברתית, שזה הכל אילוזיה, אחיזת עיניים אחת גדולה, זה לא חברתי וזה לא חברותי, אלא מלכתחילה זה היה בידוד אחד גדול מאוד, רק שעכשיו אתם ממש מרגישים את זה. זה בפועל בידוד אחד מאוד גדול. אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא בדרך, להבין שזה לא הכיוון הנכון. להבין שזאת לא הדרך. והנה בא המסר הזה של החודש הזה לכם. ההתחדשות תלויה בכם. אם אתם מרגישים, אם אתם מבינים שאתם בכיוון הלא נכון, אז הנה אני נותן לכם סימן שאתם לא בכיוון הנכון, אז תעשו חישוב מסלול מחדש ותעברו למסלול אחר, כי זה לא המסלול הנכון. אז דור המדיה, באמת, הם באמת חכמים, והם savvy technological and whatever, אבל באמת יש כאן גם הרבה יהירות של חושבים שיודעים יותר טוב מכולם, ושאנחנו ההורים טיפשים, פרימיטיביים, דינוזאורים, לא מבינים עניין, מיושנים. הסבים והסבתות בכלל אין להם מה ללמד, הם בכלל שייכים לפרה-היסטוריה. אז חשבתם שאתם לא צריכים אותנו. חשבתם שאתם לא צריכים את הסבים וסבתות שלכם. וגם את זה קיבלתם באקסטרים, שאי אפשר להתקרב אליהם. אי אפשר להתקרב לסבא וסבתא. אי אפשר לחבק אותם, אי אפשר להיכנס אליהם, אי אפשר לגעת בהם. אני גם אם אני רוצה לנסוע לארץ, אני לא יכולה לבוא לבקר את אמא שלי. נגיד הייתי נוסעת ומוכנה לשבת שבועיים בבידוד. אפילו, אני צריכה להיזהר, לא להתקרב לאמא שלי. זה לא נורמלי. זה פשוט לא נורמלי. אז צריכים להבין שאנחנו במקום לא נכון. אנחנו לא במקום נכון. אין מגע, אי אפשר לגעת. שלא לדבר על זה שבכלל יש אנשים ש... יוצאים מן העולם הזה, עוזבים את העולם הזה בלי שאף אחד אפילו נותן להם יד על אמת, כאילו אור לאור. אין מגע, אין. אז החודש הזה לכם, יש לנו כאן מסר של התחדשות. אנחנו במקום חשוך, מקום מאוד מאוד חשוך אנחנו נמצאים עכשיו. זו תקופה חשוכה, זו לא תקופה טובה, אבל יש לנו כאן הזדמנות של להתחדש. יש לנו כאן מסר שגם בחושך הכי גדול, בסופו של דבר, בסוף הערב מגיע עלות השחר, ומגיע, ובסופו של דבר יש הנצח חמה והשמש זורחת והבוקר יגיע. אבל זה גם תלוי בנו, גם אנחנו צריכים לעשות כאן משהו. אי אפשר להיות
פסיביים בתהליך הזה. ואותו דבר, המסר כאן הוא שהתחדשות של זוגיות. גם זוגיות מעצמה לא פורחת ולא שומרת על על הלהבה שלה וההתלהבות שלה והחידוש שלה, אם לא משקיעים בה ומלבים בה את האש כל פעם מחדש. אז גם זה החודש הזה לכם. זה כל פעם מחדש להיזכר שכן, צריך להתחדש, לא לישון, לא לתת לדברים להתיישן, כן? שהם לא ישנו, שלא ירדמו, להאיר, להאיר, לעורר את האהבה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שהוא לא יחזור על המבול יותר. הוא לא יעשה את מה שהוא עשה לדור אנוש. אבל וירוס הוא לא אמר שהוא לא יביא. אבל מה שכן, כשהוא הביא את המבול, הוא אמר לנוח, תיכנס לתיבה. תעשה לך תיבה ותיכנס לתיבה. וזה המסר לכל אחד ואחד מאיתנו. אפשר להיכנס לתיבה, וכל אחד לתיבה הפרטית שלו. והתיבה הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו זה הבית הפרטי שלנו. והבית הזה שלנו צריך להיות המקום הכי חשוב עכשיו, שממנו נוכל להעלות הרבה אור ולהפיץ אותו החוצה. מתוך הבית שלנו. ועוד פעם, כמו שהתחלתי, יש אנשים שאני רואה שזה מה שהם עושים. אני רואה את חלי כל הזמן באינסטגרם מבשלת ומפזרת אור של מתכונים מדהימים לכל העולם. לבנה מפזרת ציורים מדהימים לכל העולם. כל אחד מפזר את האור שלו לעולם, מנסה להיטיב עם אנשים אחרים ולעשות לאנשים אחרים יותר טוב בעולם הזה. כי באמת אנחנו בתקופה חשוכה, וזה התפקיד שלנו עכשיו, לעשות אור. תיבה בעברית זה שם נרדף למילה. יש לנו את הדבר הזה שנקרא ראשי תיבות. מה זה ראשי תיבות? ראשי תיבות זה האותיות הראשונות של המילים, שלוקחים אות ראשונה מכמה מילים ומצרפים אותם ביחד, אז יש מילה שהיא בעצם מילה שעשויה מראשי תיבות, שכל אות שלה מייצגת מילה אחרת. יש לנו ראשי תיבות ויש לנו סופי תיבות. בכל מקרה, תיבה זה מילה נפרד, זאת מילה נרדפת למילה. אז זה כאן גם הרעיון הזה של בוא לתיבה, שהקדוש ברוך הוא מזמין את נוח לתיבה, שהוא בעצם אומר לנו, תבררו גם את המילים שלכם. תשימו לב למילים שיוצאות לכם מהפה. תשימו לב מה אתם אומרים, ולא רק מה אתם אומרים, אלא איך אתם אומרים את מה שאתם אומרים. כי דיברנו על זה כבר פעם, אמרתי לכם שמתוך 100% של אינטראקציה, רק 7% זה התוכן, 38% זה הטון ו-55% זה שפת גוף. אז המילים מאוד חשובות, אבל גם באיזה עטיפה מגישים אותם זה גם חשוב. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, זה בעצם אתה אל התיבה, הבית זה התיבה, זה המקום שהציל את נוח ואת המשפחה שלו, ובעצם זה היה שארית הפלטה של דור המבול. וכאז, כן היום, גם היום, אנחנו תחת מבול של וירוס מטורף. זה מבול של מסכים ומבול של מסכות, והדרך למצוא שפיות בתוך כל המבול המבלבל הזה, זה הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו בזמן הזה ואומר לנו, כל אחד מכם מוזמן להיכנס אל התיבה. בוא אל התיבה. בואי אל התיבה. הבעל שם טוב מפרש את המובן של המילה ממש כפשוטו. הוא אומר, בוא אל התיבה, היכנס אל תוך אותיות אל תוך אותיות התורה ואותיות התפילה, הקף את עצמך במילים ובאותיות קדושות של התורה ושל התפילה, והן יהיו התיבה שתציל אותך מטרדות המבול. מה המבול? זה כל מה שמתרחש מחוץ לתיבה, כל הצרות שמתרחשות מחוץ לתיבה שלנו. אז הבעל שם טוב מלמד אותנו שבעצם תפילה היא הדיבור הכי טוב שיכול להיות. כי דיבור, כמו שכבר למדנו, זה הגשמה של משהו רוחני, של מחשבה, של רגש שנמצא רוחני, והדיבור עושה ממנה משהו שאפשר לחוש אותו בחושים שלנו. דיברנו על זה גם בשיעור שעבר, שעברנו עכשיו להגיד משיב הרוח ומוריד הגשם, שזה הזמן שבו הקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו צריכים להתמקד, להוציא מהכוח אל הפועל, לקחת את כל הרוחניות שהייתה לנו ולהגשים אותה, לעשות ממנה משהו גשמי, דווקא עכשיו בחודש הריק הזה מהחגים.
להתמקד בעבודה אישית, להתמקד בהגשמה אישית, להתמקד במימוש עצמי, להפוך את התפילה למציאות. אז כשאנחנו פוקחים את העיניים בבוקר ואומרים מודה אני לפניך, מברכים את ברכות השחר ומתפללים, הרבי בא ומציע להיכנס ממש לתוך התפילה, לתוך המילה של התפילה, להתבונן במילה ולנסות להבין אותה ואת המשמעות שלה. כי כשאנחנו לומדים תורה אנחנו צריכים להשתדל גם שהתורה תלמד אותנו, לא רק שנלמד אותה אלא גם שהיא תלמד אותנו, ואת זה אנחנו יכולים לעשות כשאנחנו מסתכלים על המילים ויום יום מנסים להבין מה אני בעצם אומר כאן. כי לפעמים אנחנו לא בכלל שמים לב למה אנחנו מדברים. הוא אומר, תיקבע בנפשו ההכרה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ומשגיח הכל הנעשה בו, וכשנכנסים אל תיבות התורה והתפילה ומתבוננים בהן, מקבלים כוח ויכולת לגבור על הטרדות השונות ועל מי המבול. הוא מסכם לנו. אז החודש הזה לכם, החודש הזה בשבילכם, החודש הזה עבורכם, והחודש הזה שעכשיו נכנסנו עליו נקרא מר חשבן. לא רק חשבן, אלא מר חשבן. מר בארמית, אם אני לא טועה, זה גם, זה טיפה, טיפת מים. זה בדרך כלל החודש שבו בארץ מגיעים גשמי היורה. אבל אם אנחנו מסתכלים על זה, מר חשבן זה לא במובן של מר מריר, אלא אם אנחנו הופכים את האותיות הזה, זה במובן של רם, במובן של להרים, להעלות, להביא למקום רם יותר, להרים ולרומם אותנו כדי שנוכל לפזר המון המון אור. מר חשבן, אז אמרנו במקום מר זה רם, זה להרים אותנו למקום גבוה, ומר חשבן זה יש בתוך את המילה מרחש. מרחש זה שפתיים מרחשות תפילה. זה בתוך המילה של החודש עצמו, בשם החודש עצמו, יש את העבודה של רכישת השפתיים המדובבות תפילה, לרכוש תפילה. ותפילה לא חייבת להיות מהסידור. תפילה זה מילים מהלב, זה תיבות ועוד תיבות, כמו תיבות כאלה שפעם היינו, כאלה תיבות עם מפתח כזה, קטן כזה, שסוגרים אותו בצד ומחביאים אותו, ואז לא מוצאים ואי אפשר לפתוח את התיבה. אז, אבל תיבות ועוד תיבות ועוד תיבות ועוד תיבות, מלאות ברחשי לב, מלאות במשאלות, מלאות בבקשות, מלאות בשאיפות, ברצונות, שיכולים להתגשם, הכל יכול להתגשם, כמו הגשם. גם הגשם זה משהו שמתגשם. זה מתגשם מכלום, זה היה עדים וזה נהיה גשם. זה מתגשם. אז עכשיו זה הזמן שלנו בשנה לבוא אל התיבה, לשים לב יותר למילים שיוצאות לנו מהפה, להתכוון למה שאנחנו אומרות, לבחור לדבר דיבורים טובים, דיבורים שמצמיחים, דיבורים כמו שקרן פלס אומרת, של לשלוח ידיים ארוכות שיכולות לחבק גם בלי לראות, כאלה דיבורים ארוכים וטובים כאלה, מלאים אור. לפעמים לעצור רגע ולנשום לפני שמגיבים, לפני שעונים, לפני שמדברים, לבחור תיבות יפות, לבחור תיבות אוהבות, לקשט אותם, תיבות מעודדות, לדעת בעיקר גם להקשיב לתיבות של אחרים. לפעמים אנחנו צריכים לדעת גם פחות להשמיע ויותר להקשיב, אחרי הכל יש לנו שתי אוזניים ופה אחד, משמע שאנחנו צריכים להקשיב כפול ממה שאנחנו מדברים, אם זה אפשרי. והתיבה היא גם לא מילה, אלא היא גם הבית הפרטי שלנו. זה התיבה שלנו, זה המקום שבו אנחנו מרגישים בטוח, זה המקום שאנחנו דווקא שם אמורים להשתדל לדבר אפילו עוד יותר יפה מאשר שאנחנו מדברים בחוץ, למרות שלפעמים זה הפוך. כי בבית הרבה פעמים מרגישים נוח, הנה אנחנו בפרשת נוח, ובבית הרבה פעמים אנחנו מרגישים נוח, ולפעמים אנחנו מרגישים יותר מדי נוח, ואנחנו מרשים לעצמנו להתנהג בצורה שבחוץ לא היינו מעיזים להתנהג, להתעצבן, להרים את הקול, להגיד דברים, לא לחשבן כל כך כל דבר שיוצא לנו מהפה, איך הוא יוצא לנו מהפה. ודווקא בבית זה המקום שצריך להשתדל יותר, אפילו יותר מאשר בחוץ. דווקא במקום הזה שבו נמצאים האנשים שהכי אוהבים אותנו ושאנחנו הכי אוהבים אותם, דעתם והרגשתם חשובה יותר מאשר של אנשים זרים שנמצאים מחוץ לבית. לא ששל אנשים זרים לא חשובה, גם על אנשים אחרים חשוב, אבל בבית גם, אפילו יותר. וגם לא לתת לאף אחד לקלקל לנו את התוהר הזה שיש לנו בתוך התיבה הפרטית שלנו. כל אחד ותיבתו הפרטית שלו.
כי הבית צריך להיות המקום שבו אנחנו מאזנים ומתאזנים ונרגעים ואוהבים. זה, זה, זה צריך להיות המקום. זה צריך, צריכים לעשות את זה כזה מקום. ואז אחרי כל זה, בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנוח, צוהר תעשה לתיבה. ואנחנו שואלים, בשביל מה התיבה צריכה חלון? סליחה, הרי יורד גשם, מעונן, מבול, אין שמש, עננים מכסים את עין השמש, יש לנו מבול 24/7, מה חלון? מה יעזור לי חלון? מה ייכנס לי אור הבית? גן אור לתיבה? וגם אם נגיד נכנס אור לתיבה, התיבה זה שלוש קומות, זה בית מלון צף כזה, כמו ספינת לאבבוט כזה ענקית, כאילו, מה יעזור לי צוהר קטן להכניס, זה, לא יעזור לי. אז הרבי מלובביץ' מביא כהרגלו תשובות מאוד מעניינות. הוא אומר ככה, קודם כל הוא מביא תשובה של החזקוני, שזה רבי חזקיה בן מנוח, שחי בסוף המאה ה-13 בצרפת, והוא פירש את התורה, יש לו ספר של פירושים על חמישה תורה, שנקרא החזקוני, אז לכן קוראים לזה החזקוני. והוא אומר דבר מעניין, החזקוני, הוא אומר, המילה צוהר יכולה להתפרש גם כשמן. למה שמן? כי שמן זה יצהר, וזה כמעט, זה אותם אותיות, צוהר ויצהר, אלה אותם אותיות. אז הוא חושב שנוח בעצם קיבל הוראה להכניס אל התיבה מנורות שמן יצהר. זה צוהר תעשה לתיבה. אבל הרבי מלובביץ' הוא אומר, אם הקדוש ברוך היה רוצה שהוא יכניס מנורות שמן יצהר, הוא אמר לו, צוהר תכניס לתיבה. אבל הוא לא אומר לו תכניס, הוא אומר תעשה. אז ברור שאנחנו לא מדברים על מנורות שמן. סברה אחרת של מפרשים אחרים אומרת שנוח הכניס לתיבה אבן יקרה שמפיצה אור גדול מאוד, כאילו מקור אור כזה, איזה אבן יקרה. אז גם זה, אפילו אם נגיד האבן הזאת נקראת צוהר, זה גם לא הגיוני, גם את זה צריך להכניס לתיבה ולא לעשות, כמו שכתוב, צוהר תעשה. ואם כבר יש לנו אור בתוך התיבה של מנורות שמן או אבן, מה שזה לא יהיה, אז בשביל מה לעשות צוהר? מה גם שאמרנו שהצוהר לא יכול להכניס, כמה אור הוא כבר יכול להכניס, צוהר זה חלון קטנצ'יק. וגם זה בכלל לא מעשי, כי צוהר זה ביחיד. לא כתוב תעשה צוהרים, אלא תעשה צוהר אחד. אז גם אם יש צוהר אחד קטן לכל התיבה, חלון אחד יכול לעזור, אפילו אם נגיד היו רואים את ההבדל במהלך המבול עם כל העננים בין יום לחושך, אם היו רואים את ההבדל בין אור יום לחושך של לילה, אפילו אם זה, מה כבר הצוהר הקטן הזה יכול לעשות? אז הרבי מלובביץ' אומר לנו שמהפסוקים האלה שבהם הקדוש ברוך הוא מורה לנוח לעשות תיבה, הוא משאיר כמה דברים לשכל הישר של נוח. למשל, בשום מקום בתורה לא כתוב שצריך לעשות גג לתיבה, או מכסה, כמו שזה קוראים לזה בתורה. ובכל זאת, גם בלי שהוא קיבל במפרט באופן מפורט נוח, הוא הבין שצריך לעשות גג לתיבה, כי אחרת ייכנסו לו מים לתיבה, ואז יצא שכרנו בהפסדנו, צריכים שיהיה גג. ובאותו אופן אומר הרבי מלובביץ', ברור שנוח הבין שהוא צריך לדאוג למקורות של אור בתיבה, כי אלה דברים שנחוצים לקיום שוטף, זה דברים בסיסיים, שהנחיצות שלהם מובנת מעצמה, ולכן לא נראה לו שהצוהר הכוונה באמת למקור של אור. רש"י הבין מהפסוק הזה, שמדובר על מקור אור נוסף, לא על מקור אור יחיד. וברור גם שאם נוח לא היה מצווה עליו, הוא לא היה עושה את זה מאותם סיבות שהזכרנו מקודם. אחד, בן כובחו חשוך מהעננים, אז זה לא יעזור, אז השכל הישר לא יגיד לך לעשות איזה צוהר קטן בגג של התיבה, או בדופן של התיבה. ואם כן, השכל הישר בוודאי אומר לא לעשות, מכיוון שפתח בגוף התיבה זה סכנה לתיבה, כי מים יכולים להיכנס דרכו. אז בוודאי שזה לא זה ולא זה. הסיבה היחידה שנוח עושה צוהר לתיבה, זה מכיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לו לעשות צוהר לתיבה. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא כבר חוזה את סוף המבול, והוא יודע שבסוף המבול נוח יצטרך צוהר לפתוח כדי לראות שהגשם פסק, וגם כדי שיהיה לו מאיפה לשלוח את היונה, לראות הקלו המים מעל פני האדמה. אחרת איך ומה הוא יעשה? מה, הוא יתחיל עכשיו לפרק את כל התיבה ולהרים את הגג?
אז צריך שיהיה צוהר, ולכן יש לנו צוהר. אבל הרבי מלובש כהרגלו גם לא מסתפק בהסברים הללו, ומביא לנו נקודות מבט נוספות. הוא בא ואומר ככה, המשימה של נוח הייתה לקחת עולם שלילי, עולם חשוך, ולהפוך אותו לעולם של אור. כי עם זה אנחנו הרי, על זה דיברנו בהתחלת השיעור. צריך לעבור את תקופת החושך, צריכים לעבור את הערב הזה כדי להגיע לבוקר. ולמדנו בתחילת השיעור את החוקיות של ויהי ערב ויהי בוקר. אז נוח מבין שיש לו כאן תפקיד בעולם הזה. והרבי מלובביץ' מסביר שהדבר נרמז בכך שהקדוש ברוך הוא אמר לנוח לעשות צוהר. צוהר במובן מקור לאור. וצוהר בכתיב חסר, בסיכול אותיות, הוא צרה. בעצם מה שהרבי אומר לנו, הצוהר שהקדוש ברוך הוא אמר לנוח לעשות, זה בעצם המשימה להפוך את הצרה לצוהר, להפוך את החושך לאור, שזה בדיוק מה שדיברנו עליו בתחילת השיעור. כל הרעיון הזה, זה הרעיון הזה של הצוהר. לקחת את החושך ולהפוך אותו לאור, לקחת את הצרה ולעשות ממנה צוהר. דבר שני, כמו שאמרנו כבר קודם, להחדיר אור לתיבה, זה להחדיר אור לאותיות, למילות של התפילה, להוסיף להם כוונה, להוסיף להם לא רק במובן של תיבה שומרת, כאילו מילה מגנה, אלא במובן של בן אדם מכניס אור וכוונה למילים של התפילה שלו עצמו, כדי שהוא ימלא אותם באור דרך הצוהר בנפשו, שזה כוונה אמיתית, שרגש פנימי, של בתוך האמירות שהבן אדם מדבר, בתוך התפילות שהבן אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז צוהר בעצם פותח פתח לאור להיכנס לתוך התיבה, לתוך המילה. וכאן בקטע הזה קיבלתי השראה. לא קראתי את זה בשום מקום, אז אני לא יודעת אם יש איזה מפרש שדיבר על זה קודם. אני מתארת לעצמי שכן, כי אני בוודאי לא מחדשת שום דבר, אבל לא קראתי את זה, ולכן אני מסייגת את מה שאני אומרת, שתדעו שזה ממני. צוהר זה פתח לא רק שנכנס דרכו אור, אלא גם יוצא ממנו אור. אז כשהקדוש ברוך הוא בא ואומר, צוהר תעשה לתיבה, בעצם אני מבינה את זה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, תעשי צוהר לעצמך, כדי שהאור ישפיע ממך החוצה. לא כדי לקבל אור, אלא כדי לפזר אור, כדי להיות פנס מאיר. כאילו כמו שהולכים ביער חשוך ואין, ופתאום רואים מרחוק כזה ריבוע אור, יודעים שיש שם איזה בקטה מוארת, כי זה שמה, רואים את זה בתוך החושך. אז הצוהר לא רק במובן של לפתוח צוהר בטבע כדי שייכנס אור לתוך הטבע, ואיך נעיר את הטבע, ואיך נכניס אור, ואיך ניצוק אור, ואיך נכניס בתוך המינים של הטבע, כוונה ורגש והכל, אלא צוהר במובן של פתח שדרכו אפשר יהיה להשפיע אור, להעיר החוצה אל העולם, לא לקבל אלא להוציא החוצה. לא להשאיר את האור הזה לשימוש אישי בלבד, אלא לאפשר לאור הזה לצאת החוצה ולזהור החוצה מתוך התיבה הפרטית של כל אחד ואחת לעולם הגדול הזה שמחוצה לנו. לפזר אור ואהבה לעולם. ובדיוק במסר הזה פתחנו בעצם את השיעור. שזה אתה נותן, אתה מקבל. זה גם נכון. כן, גם נכון. זאת אומרת, אנחנו פתחנו עם זה את השיעור של הסדר של העולם כפי שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. הסדר תמיד הוא, והיא ערב, והיא בוקר. קודם כל ערב ורק אחר כך בוקר, זה מה שעושה יום, זה מה שעושה את היחידה השלמה הזאת. אנחנו נולדים לתוך החושך, והתפקיד שלנו בעולם הוא לא רק למצוא את האור ולהעלות אותו, לרומם אותו, להגביר אותו, מר חשבן, רם חשבן, אלא גם לעשות צוהר שממנו האור הזה יוכל להאיר לעוד הרבה מאוד אנשים, לעצמנו, לאחרים, להיות אור לגויים. אז התפקיד של כל אחד ואחת מאיתנו הוא למצוא את האור שבתוכנו, למי שיש להם ילדים קטנים או בכלל ילדים, נכדים, מי שממונה על ילדים, מלמד ילדים, לעזור לילדים למצוא את האור שבהם, את האור שמאיר בהם, לעזור להם לראות שיש להם, להיות עבורם מראה שתשקף להם את האור הגדול שיש בכל אחד ואחד בהם, כי יש. כי יש בהם, צריך רק לעזור להם לראות אותו.
ותמיד תמיד תמיד להתחיל בתיבה הפרטית, כל אחד בעצמו או בבית הפרטי שלו. לזכור שהבית אמור להיות המקום הכי בטוח בעולם, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, בו אתה וכל ביתך אל התיבה. זאת הוראה אישית לכל אחד מאיתנו. עשה לך צוהר, זו גם הוראה אישית לכל אחד מאיתנו. ואז בתוך התיבה מחזיקים חזק, כי בחוץ סוער, יש לנו מבול, ולא עוזבים ידיים כדי שלא ניפול, ככה אנחנו מחזיקים אחד את השני חזק חזק שלא ניפול. ובזה אנחנו נעבור לשיר שלנו. אני אאחל כמובן לכולנו, כל עם ישראל, חודש מר חשבן מבורך ומלא אור. והשיר שבחרתי בו נקרא אל תעזבי ידיים. זה שיר של מילים ולחן של עקיבא וצורי תורג'מן. השיר הזה נכתב בהשראה של מעשה מעבדת בת מלך של הרבי נחמן מברסלב, והוא יצא כסינגל בשנה שעברה, ובפעם הראשונה הוא הופיע עם ישי ריבון. בחרתי בביצוע שלו יחד עם ישי ריבון באמפי תיאטרון בקיסריה. הביצוע הזה דרך אגב נכלל גם באלבום המשולש החדש של ישי ריבון, במה קהל אהבה, שיצא עכשיו ב-2020. אז אני אקריא לכם את המילים ואז נעבור לשמוע את השיר. חלון לים, דירה הכי יפה בעיר, עוד מחכה למשהו שאת ליבך יאיר, ובינתיים בדידות מקיר אל קיר, ויום אחד את מחליטה שם לעזוב, רחוק לנסוע, כדי להרגיש את הלב קרוב, מגיע לך כבר לאהוב, כמה חברים שצחקו לך איך שוב ושוב הם מסבירים לך, את מחפשת דבר שלא קיים, מאחורי הגב אומרים את משוגעת, אבל בפנים אין שום ספק, את כבר יודעת, בוודאי ישנו שם, זה לא בשמיים, לא בסוף העולם, כמה טוב עוד לפנייך, רק אל תעזבי ידיים, אל תעזבי ידיים. נכון שבלילות את מתבלבלת, סוגרת את הלב ושוב נופלת, והייאוש הולך ומתגבר, תדעי ששום דמעה שלך לא נאבדת, כל תפילה שלך פותחת איזו דלת, נשמה רוצה להשתחרר. רק מול האור אפשר לראות אותיות שנכתבו לך בדמעות, הן מספרות לך, הן מספרות לך, יש לך מקום. עכשיו אנחנו נעבור לשמוע את השיר. רגע, איך עושים את זה? תמיד אני לא יודעת איך עושים את זה. זה unbelievable. שנייה רגע. אני אמצא את זה, אני יודעת שאני אמצא את זה בסוף. הגעתי כמובן למסך הלא נכון. רגע. לא, הנה. לא. רגע, סליחה, אני לא מוכנה, לא הכין אותי מראש. וואי, הנה. הנה. עקיבא תורג'מן! אתם שומעות? לא. מה לא? עשי הכי חזק.